איך הופכים זיכרון מתפוגג לזיכרון מתחדש? במילים אחרות, איך אנחנו, אתה, את, אני, דואגים לשמר את זיכרון השואה? כן, כן, אחריות כבדה. נחמה, את מרגישה טוב? קצת חיוורת. כן, אני בסדר. קאט! אנחנו עכשיו מכינים את הסט של הכיתה. אז מה שקורה פה מאחוריי זה סוג של נס, ממש מול עיניי, הזיכרון שכמעט מתפוגג, ניצל, מתחדש. אותי זה ממש מרגש. במסגרת זיכרון מתחדש, התלמידים צופים או קוראים עדויות של ניצולי שואה. מה תאכלי אם אמא לא תצליח להבריח אוכל? אז אני לא אוכל. מיקי, עכשיו תחליפי בבקשה את הסנדוויץ'. כשם. בהשראתן, תוך הבנת הערכים והמסרים של אותן עדויות, הם יוצרים סרטונים בשפה שלהם ומעבירים אותם הלאה לחברים ובני נוער נוספים. זו חוויה לימודית ורגשית עמוקה שגם מחיה ומחדשת את זיכרון השואה. כשהודיעו שהולך להיות בעצם פרויקט, שהולך להנגיש את זה לבני נוער, אז התרגשתי, כי יש לי זכות כאילו להעביר את המסר הכל חשוב הזה בדרך שעוד ילדים כמוני שקשה להם לראות את כל הדברים האלה בבום ביום השואה. העדות היא מקור ההשראה, מתוכה אנחנו מוצאים את הנקודות שהשפיעו עלינו, איזה ערכים אנחנו יוצאים איתם, ועל בסיס העדות, שהיא בעצם ההשראה, אנחנו מצלמים איזשהו סרטון. אז מה המסר בעצם שאנחנו הכי רוצים להדגיש? יש פה כאילו מסר ענק של ילדה קטנה שבוחרת בין שתי דברים עצומים, ובאמת רואים שהיא מעדיפה ללכת עם הלב. לדעתי זה הרבה אומץ ובגרות גם. ועכשיו אנחנו בשלב שאנחנו כבר מפיקים את הסרטים, מצלמים אותם אחרי העדויות שכבר שמענו אותם. השמחה שאנחנו עושים את זה שיהיה מודעות, וזה ממש טוב לדעתי. בתקופה הבאה האנטישמיות בעולם גוברת, ושורדי השואה כמעט וכבר לא איתנו. תוכנית זיכרון מתחדש מאפשרת לבני הנוער לעסוק בשימור הזיכרון בשפה העכשווית שלהם. וידאו, אינסטגרם, יוטיוב, טיק טוק, ומאפשרת להעביר את המסר שלהם לכולנו. אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו לשליחות החינוכית הזו, המשמעותית כל כך, ולתרום לטובת הרחבתה לעוד בתי ספר, כך שעוד ועוד תלמידים ותלמידות יעסקו בשימור זיכרון השואה, ילמדו, ישאלו שאלות, וימשיכו את שרשרת הדורות של הנצחת זכר השואה. תרומתכם מאוד חשובה לנו. תודה רבה.